שלום לכולם ומיוחד לתלמידי הישיבה שחוזרים בעזרת השם ביום ראשון לחבוש את ספסלי בית המדרש. כל זמן מאיר בתכונתו, והיום ראש חודש אלול מתחילה שנת הלימודים החדשה. היום זה הראש, ומה שחשוב הוא לתפוס ראש נכון. כלומר, בכל מסלול שבו אנחנו צועדים, אנחנו צריכים לסמן לעצמנו מהי המטרה או מהן המטרות של הדרך שבה אנחנו הולכים. והיום, ראש חודש אלול, זה חודש של התחלות. מזלו של חודש אלול הוא בתולה. כלומר, אנחנו חוזרים אל הבתוליות של הנשמה. זו הזדמנות להתחדשות, להתרעננות, ודאי לתלמידים החדשים שמגיעים אל הישיבה, שיעור א', זו בהחלט הזדמנות להתחלות חדשות ומבורכות. לכל אחד מאיתנו יש מפה. מפת דרכים שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד, ואנחנו צריכים להשתדל לא לסטות מהמסלול שהקדוש ברוך הוא סימן לנו. וגם אם פה ושם אנחנו ירדנו מהדרך, אם אנחנו נשוב אל המפה שלנו ונשתדל לדייק אותה, אז אין ספק שאנחנו נלך בדרך הנכונה, אותה דרך מיוחדת אישית שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו ללכת בה. אם כן, התחלת שנת לימודים חדשה, הבה נפתח מחברות חדשות, נוציא עיפרון מחודד מהקלמר, ונתחיל למלא את המחברות, את מחברות החיים שלנו, בסרטוטים חדשים ובחידושים שאנחנו נמצא בדרכנו בבית המדרש, בנשמה שלנו, וכך נלך ונתקדם כל אחד ואחד מאיתנו אל המטרות האישיות שלנו. כתוב מצא אישה מצא טוב. הכוונה היא שהשיבה הזאת אל ההתחלה, אל הראש, ההתחדשות היא טובה לנו, והיא מאפשרת לנו התחלות חדשות. אומרים, כל ההתחלות קשות. אני חושב שנכון יותר לומר, כל ההתחלות שמחות. אם כן, רוצה לברך את כולכם שתזכו בעזרת השם להתחלה חדשה, בוגרת יותר, נחושה ואמיצה, לעלות הלאה בדרך העולה בתל. כל הדרכים כולם מובילות אל בית המדרש של ישיבת הגולן. ניפגש שם בעזרת השם ביום ראשון בשמחה, בהתחדשות וברעננות, ונזכה ללמוד תורה ביחד, תורה של בית המדרש המיוחד שלנו. שבת שלום.